אני רונן, יהודי, ישראלי. כבר 10 שנים אני חי בטורונטו, קנדה, מרכז הפרוגרס העולמי. הגעתי לכאן אחרי שבארץ תמיד הייתי מצביע מרץ ולמפלגות שמאל. עשיתי את זה לא מתוך עומק, מתוך שטחיות, רצון להיות חלק מהעדר שסבב אותי, בשכונה, בתעשייה שלי, בחוג החברים, סוג של דיפולט לא רציונלי. אבל דווקא בקנדה קרה לי משהו. התפכחתי. פתאום הבנתי את מה שלא הבנתי כשהייתי בארץ. פתאום הפכתי לרואה ולא לעיוור. קיבלתי פרספקטיבה על ישראל, על יהדות, על מי אנחנו. אגב, אני ממליץ את זה לכל אחד, לחיות קצת בחול כדי להבין יותר טוב את הבית. אני בן למהפכה שלא נגמרה. אני נכד של שורדים, אני גם אבא של לוחמים. אני לא חלק משום מערכת, אני לא מנסה לשדר איזון, אני לא ממציא נרטיב. אני מספר אמת, אמת פשוטה, שלפעמים נעים ולפעמים פחות נעים לשמוע. נולדתי במדינה שנאבקה על הקיום שלה. גדלתי בעולם שמתקשה להבין למה בכלל מגיע לנו להיות. ואני רואה מקרוב איך מנסים למחוק את הזהות שלנו. איך אנטישמיות מתחפשת לאקדמיה, איך שנאה מתחזה לעיתונות, איך שקר הופך למיינסטרים, ואמת נדחקת לפינה, מושתקת, מתנצלת. אז הקמתי את פרספקטיבה, כי נמאס לי לשתוק. נמאס לי מהתרבות הזאת של לא לנקוט עמדה, לא לפגוע באף אחד. נמאס לי לראות את העם שלי מתנצל על עצם קיומו. אני אומר את זה חד, מדינת ישראל היא מדינה יהודית, לא מדינת כל אזרחיה. יש את היהודים ויש את אחינו הדרוזים הנאמנים. יש לעם שלנו זכות טבעית, מוסרית, היסטורית על הארץ הזאת, לא על בסיס של הסכמות חולפות, על בסיס ברית עם אלוהים, עם הדורות, ברית שלנו עם עצמנו. אני לא יושב רק באולפן סטרילי, אני הרבה בשטח. אני לא עובד תדרוך מערכתי, אני פועל מתוך שליחות, עם מצלמה ביד אחת ולב פתוח ביד השנייה. אני מדבר על מה שכואב, על דור של יהודים שלא יודעים אם מותר להם להיות גאים בזהות שלהם, על קמפוסים שבהם שורפים דגלים ומחרימים יהודים בשם זכויות אדם, על שמאל קיצוני שהפך לאובססיבי נגד ישראל, על יהודים שמעדיפים לשתוק מאשר להילחם על האמת. אבל פה אני לא אשתוק. כאן אנחנו לא מתביישים להיות יהודים. כאן אנחנו לא מוותרים על הזכות לדבר, לחשוף ולהציב מראה. פרספקטיבה זה לא ערוץ של בידור, זה לא ערוץ של קליק בייטס, זה ערוץ של תודעה, של אומץ, של קול. הקול של מי שלא מתבייש להיות יהודי, הקול של מי שגאה להיות ישראלי, מי שלא שוכח מאיפה באנו, מי שלא מפחד להגיד את זה, גם כשהעולם לא מוכן להקשיב. אז אם אתם רוצים חדשות סטריליות, לכו למיינסטרים. אם אתם רוצים אקטואליה מרצה, תפתחו את התאגיד. אבל אם אתם רוצים אמת, בלי פילטרים, שבאה ממקום ערכי, שורשי, פטריוטי מאוד, יהודי, ישראלי, פרספקטיבה טבעית.